שלום וברכה, אנחנו מתחילים היום מסע שיעלה אותנו ב-15 המעלות. 15 המעלות, 15 סימני הסדר, שעל פיהם בנוי כל הסדר, הם בעצם 15 עבודות, 15 מאמצים שאנחנו צריכים לעשות כדי להתעלות ולהתקדש, כדי לעלות במעלות, כמו שהיה בבית המקדש, שעלו מעזרת אנשים לעזרת ישראל ב-15 מעלות, כך אנחנו צריכים להתעלות ב-15 המעלות. ודווקא בימים האדירים והגדולים האלה, שאני בטוח שעוד יזכרו בהיסטוריה, כימים אדירים בתולדות עם ישראל, אנחנו גם רוצים לעלות לגודל היום, לגודל השעה, לעלות ב-15 המעלות. ולכן כל יום ויום אנחנו נבאר מעלה אחת, סימן אחד מסימני ליל הסדר, גם לקראת ליל הסדר, גם עכשיו להתחיל להתעלות על פי המעלות, שלב אחרי שלב, ולהגיע ליל הסדר בקדושה גדולה ובשמחה גדולה. המעלה שעליה נדבר היום היא קדש. קודם כל, חז"ל לא אמרו קידוש, אמרו קדש. מה זה אומר? זה אומר שבעצם, נכון, יש קדושה, והיום קדוש, ועם ישראל הוא עם קדוש, ויצאנו מצרים בלילה הזה, ויש קדושה אדירה, אבל אנחנו נדרשים גם לתת את חלקנו. זה יפה שהימים גדולים, ושיש את גאולה, ושיש את רצון, זה נפלא וזה מדהים, אבל מה החלק שלך? יש כאן פנייה אישית, קדש, גם לך יש מה לתת, גם לך יש מה לקדש, גם לך יש מה להוסיף. מה אתה מוסיף? וכאן אפשר בליל הסדר לעצור, כיוון זה בהתחלה עדיין ערניים, עדיין נינוחים, ולשאול, כל אחד יגיד מה הוא רוצה בשנה הקרובה לקדש, מה הוא רוצה לקדם, איך הוא יכול להוסיף קדושה, בחסד, באהבת חברים, בחיזוק המשפחה, בלימוד התורה, בתפילה, בעשייה טובה לעם ישראל, בצבא, איך כל אחד ואחד יכול לקדש, כי יש כאן איזה ציווי, יש כאן איזה קריאה שאומרת לנו כל אחד ואחד יקדש. וכאן אולי המקום להגיד, אנחנו אומרים את זה על כוס היין. למה על כוס היין? בגלל שאין לך משקה שכל כך משנה את האדם, מכוס לכוס כמו היין. ואנחנו רוצים להשתנות, אנחנו רוצים לעבור טרנספורמציה, ובאמת להצליח להתעלות, לקדש את המציאות, להצטרף לקדושה הגדולה של עם ישראל, להצטרף לגודל השעה, ושכל אחד ואחד יתרום את חלקו, כל אחד ואחד יקדש. אז אני רוצה לשאול אתכם, מה אתם יכולים להוסיף קדושה בעולם? תיתנו תשובה טובה. מה אתם יכולים ורוצים להוסיף קדושה בעולם? ולכו תוסיפו קדושה, קדש.